ערב טוב לכולם, אנחנו מתחילים שמיטה חלק שני. היה לנו שיעור בנושא שמיטה, כן, אחד השיעורים הקודמים, אנחנו דיברנו על העניין של השמיטה הכללית, כן, היה לנו את כל העניינים של, אתם יודעים, לא מדברים על המטבח, אלא דיברנו על איך קונים פירות ברחבי הארץ, בחוץ לארץ לא כל כך מכירים את זה, כן, אוצר בטין וכולי וזה. היום אנחנו נדבר על השמיטה במטבח ונבהר כמה מושגים שבכלל לא ברורים, כמו ביאור פירות שביעית, כמו הפקרת פירות שביעית, כן, מושגים שגם אוהבים לשאול אותם במבחן בעזרת השם. אז בואו אנחנו נתחיל. יפה מאוד. שמיטה במטבח. הדין הראשון שלנו, הדין מאוד חשוב, אומרת לנו הגמרא בפסחים, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. מה אנחנו לומדים מזה? רבי אלי קץ כפניה דשבית. מה הוא עשה? היה דקל, התמרים על הדקל היו עדיין לא בשלות. מה הוא עשה? הוא קצץ אותה. שואלת את הגמרא, איך יביא דחי? הרי כתוב, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. לאוכלה ולא להפסד. אם אני קוצץ את הפרי עוד לפני שהוא בשל בצורה מלאה, מה אני עושה? אני עושה פה איסור של הפסד פירות שביעית. זה המקור לאיסור של הפסד פירות שביעית. מכאן אנחנו לומדים, א', שיש מצווה לאכול, ב', אם אין מצווה יש לפחות קדושה. רבותיי, שמיטה זה לא דבר מפחיד. אנשים חושבים שזה מפחיד, הפוך. שמיטה זה צריך להיות משמח. אני זוכה לאכול פירות שקדושים בקדושת שביעית. נכון, אני צריך לדאוג לא להפסיד את הפירות, אבל עדיין צריך לזכור את הדבר הזה, שזה דבר שהוא קדוש. שאלה גדולה, אם זה קדוש, מה אנחנו עושים עם השאריות? מה זה שאריות? מה שנותר מהפרי, מה אנחנו עושים בפועל? אז כתוב בספר משפטי ארץ, וככתב החזון איש, הנוהג הוא שמייחדים פח מיוחד. בהרבה בתי ישראל עושים פח מיוחד שנקרא פח שמיטה, כן? עוד מעט אני אסביר למה אני לא אוהב את המושג הזה, כי השמיטה היא לא פח, כן? צריך לכתוב עליו קדושת שביעית, לא צריך לכתוב עליו פח שמיטה, השמיטה היא לא פח, לשערי פירות שביעית, וכל יום מכניסים מה? פח חומר, זה לא פח אשפה. כן, מכניסים את השיריים בשקית ניילון נפרדת, כל יום אנחנו מכניסים בשקית ניילון נפרדת את האוכל עם השיריים עד שהם ירקבו, וברגע שהם נרקבים, מה אנחנו עושים? אנחנו משליחים לתוך ההשפעה. זאת אומרת, יש שקית, ואתה בתוך השקית הזאת, אתה שם את השאריות, אתה קושר, מחכה שירקב, ואז אתה זורק אותה לפח. לכאורה, כן, לפח הראשי. לכאורה יש פתרון יותר פשוט. חבר'ה, אם אתם לא מבינים, תעצרו אותי. לכאורה יש פתרון יותר פשוט. והוא לקחת שקית ושם לשים. כמו שעושים עם תרומות ומעשרות. אם אני עכשיו מפריש תרומות ומעשרות, מה אני עושה? לוקח שקית ושם אותה בתוך השקית, ואחר כך אני מה? שם בפח. באמת, הרב קניאבסקי, מי זה הפטנט הזה? גם כן. הרב קניאבסקי, כבר זה לא שליטה, לא צריך לכתוב, כתבתי את זה, לא צריך לכתוב, זצ"ל. כן, וכן, הגרשה זצ"ל. הם כותבים שלכתחילה היו נוהגים בפירות שביעית כפי שנוהגים בפירות תרומה, לכן באמת מלכתחילה, אופה, קולה, הכל בסדר? לכאורה, אם זה ככה, אז בסופו של דבר היינו יכולים לשים את זה בשקית ואז לזרוק לפח. למה אנחנו שמים בפח קדושת שביעית? למה אנחנו שמים את זה באוכל? אני חושב שבצורה פשוטה יש לנו שני רווחים בדבר הזה שאנחנו שמים בפח שמיטה, ואחר כך אנחנו זורקים את זה לפח הגדול. קודם כל, דבר ראשון, יש לנו עניין שנקרא גרמה. הפסד בגרמה. אם הפרי הוא ראוי ואני שם אותו בפח הגדול, יכול להיות שיבוא האיש זבל ומעש, וימחץ את הפרי, ועדיין הפרי הוא לא רקוב. הוא לא רקוב. לכן, מכיוון, זה נכון שזה בצורה של גרמה, בצורה עקיפה, זה לא בצורה ישירה שאני בא הזה, אבל זה ממהר את הריקבון. חוץ מזה, כן, אז בעצם אתה מכשיל בידיים את עובדי פח הזבל, וב' אנחנו רוצים גם שיהיה פה יותר הידור, כי אתה עושה בגרמה הפסד פירות שביעית, השני דברים. אתה מכשיל את עובדי פח הזבל, וגם אתה מפסיד בגרמה את הפירות
שביט, לכן מלכתחילה הפתרון הוא מוגדר כמו שכתוב באמת די איכשר דר, מה זה איכשר דרה? הדור הוא מוכשר באמת לעשות את הפטנט של נוהגים לעשות פח מיוחד, באמת פעם היה בשקית, היום ברוך השם הדורות מתקדמים, אנשים חושבים שהדורות מתקדמים זה מתקדמים מבחינה טכנולוגית, לא, גם מתקדמים מבחינה רוחנית ומקפידים בפתרון הראשון, בפתרון של לשים פח מיוחד. למה? גם לא להכשיל לעובדי הזבל וגם לא לגרום להפסד, חס וחלילה, של פירות שביעית. בסדר עד לכאן? כן. ריקובים, זאת אומרת שהם לא רואים לאכילה? בדיוק. ברגע שהם לא רואים לאכילה, מתחיל ריקבון, אפשר לזרוק. בסדר? אני כל הזמן עושה את זה בבית שלי, הרבה אנשים ראיתי עושים את הדברים האלה. עוד מעט נראה איזה דברים צריך להקפיד, לא צריך להקפיד. יותר מכירה. להקפיד? יותר מכירה, אין קדושת שביעית. או, מה עושים שאריות מרק? נגיד, אמר לנו ידידינו עושים היתר מכירה, נכון? אבל הרבה פעמים לא מוצאים. או כמו שקרה פה אצלנו בישיבה, שאנחנו מביאים היתר מכירה, פתאום התפקשש והביאו קדושת שביעית. קרה, קורה שהביאו קדושת שביעית. עכשיו, יש לך, זה היה עם הענבים, אבל יכול להיות גם עם גזר, או גם עם זה, זה היה לפני שבועיים שלוש. כן, גם עם גזר, גם עם זה, פתאום מגיע לך מה? מגיע לך דברים. עכשיו, שימו לב, אם אני מבשל במרק משהו קדושת שביעית, הרמב"ם אומר שכל המרק הופך להיות קדוש בקדושת שביעית. כולה שמתי איזה גזרון פספוסון ככה, זה, ושאומרים רק אם זה נותן טעם. בוא נגיד, שמתי כמה גזרים, סבבה, בתוך המרק, שמתי כמה גזרים, כל המרק הזה הוא קדוש בקדושת שביעית. מצד אחד זה שמחה עצומה, הכל קדוש בקדושת שביעית. מצד שני, דיכאון, השאירו את המרק, לא אכלו, מה עושים עכשיו? אמא כבר רוצה לשפוך לפח, אין בה, קדושת שביעית. אז אתה מתחיל טקלים עם אמא, וזה, לא נעים. אז מה עושים במצב כזה? בואו נראה מה אומר לנו הרמב"ם. חרובין של שביעית שכבשן ביין של שישית או ביין של מוצאי שביעית חייב לברן, שהרי טעם פירות שביעית נכנס בו. אתה רואה שלמרות שזה חרובין שלקחתי אותה מן יין שישית, הוא כבר מקבל קדושת שביעית. אז יש לנו שתי פטנטים. פשט הרמב"ם, לזרוק לפח על ידי שקית. מה באתי לזרוק לפח על ידי שקית? אם אני אשים את זה על ידי שקית, זה יכול להיות פתרון טוב, אבל צריך שקית בפני עצמה וכו', מרק, יכול להיות סיפור. זה הרבה להיקרא. כן? אז הרש משנץ, אחד מבעלי התוספות, הוא כותב לו, תמתין בלילה, תשאיר בלילה ואז תזרוק. אני ראיתי באמת כמה מגדולי ישראל שככה נוהגים. מה הם עושים? יש להם מרק קדושת שביעית? מה עושים? מחכים בלילה. בלילה הוא כבר קצת, מתחיל לאבד את ה... זה בדיוק העניין של נרקב, ואז אפשר לזרוק, כרגיל, כל אחד זה שם. תטיב את זה, כמו בחמץ, לקחת אקונומיקה ולשפוך? לא, כי אז אתה מפסיד בידיים פירות שביעית, או קדושת שביעית, וזה אסור. נתיבו שיעשה. זה בדיוק מה שאמרנו, זה הבעיה בפח רגיל. שאתה שם את זה עם זה, הוא ירקב ביחד עם דברים אחרים. אתה עושה פה... אני יכול להכין ראש קורפוס של פירות שביעית? שמה? אני אשאיר פירות שביעית צרקובים בתוך הסק איזה פעם אחד ואז נשים בו פירות שביעית רווחים ואז יהיה התרקות שלהם בעצם. אם זה הכל יהיה... רגע, אבל מה אתה תרוויח בזה? אני לא צריך להתנא לזה, כי זאת את הפעות חדשים הזה להשאיר כל פעם בפח הזה פירות שביעית רווחים. כן, אבל הבעיה שאליים פירות שביעית האלה הם לא בדרגה יותר גרועה. מה זאת אומרת? אולי למטה מרקבת למעלה, זה כאילו... זה המטרה שלי. כן. זה בדיוק העניין, שלא רוצים... השאלה אם זה לא... הוא רוצה. לא, השאלה היא... זה כל העניין, אז למה לא שם בשקית בפח? כי רוצים כאילו שאתה לא תפסיד אותה. אנחנו רוצים שזה ירקב בעצמו. אתה לא רוצה. כן, כמו שאומר, רוצים שזה ירקב מעצמו, לא שאנחנו בידיים נפסול את זה. כן? אם אתה שם את זה מלכתחילה בדבר לא טוב, אז זה יפסול את זה. כן? יפה מאוד. עכשיו, עוד משהו, בוא נראה אם שכחתי. יפה מאוד. עכשיו, סתם ככה, תדעו לכם, בסקיות, יש שתי סוגי סקיות בסופר. ניילון. יש את הסקית הרגילה, ניילון ששמים בדרך כלל בירקות ועוד, ויש את זה. הניילון, הם, הפשוטות בסופר, הן אטומות. האלה, הסקיות הרגילות, הרבה פעמים הן לא אטומות. יש שם
חור למטה, חור קטן, ואז נופל. יש את השקית הרגילה, שאיתה סוחבים, ויש את השקית ששמים בה את השקופות. כן. השקופות הן אטומות. זה אין חשש. השקיות הרגילות של מעיין 2000, רמי לב וכל האלה, יש שם איזה חורנים קטנים, גם של ויקטור, יש חורנים קטנים, וכיוון שיש חורנים קטנים, אז זה לא טוב, כי אסור לנו להפסיד פירות. שביעית. אז לפעמים גם הפרקטיקה היא מאוד מאוד חשובה. כן. אבל איך זה שאתה משאיר איזה מלא אחד, אתה מרק זה מפסיד אותה, כאילו איזה... מלא אחד, לרוב בני אדם, ברגע שזה שם את זה לילה שלם, בלילה, כבר אנשים לא אוכלים את זה. מבחינתם זה נראה כבר איזה משהו לא טוב, משהו כבר זה, מתחיל להריח משהו לא טוב, זה כבר מספיק. האם להשאיר את זה בשמש, זה פעולה אקטיבית של ספרות שמית? זה באמצע. עצם המעשה שלך לא אקטיבי, השמש עצמה היא לא אקטיבית. אוקיי? טוב, תמשיך. טוב, גלינים, רבותיי, שים לב, יש לנו פה, לפעמים נשאר גלינים עם שאריות, כן? יש לי גרעין עם שאריות עליו. מה עושים? תמשיך. אם זה גלין בלי שאריות, אז לכאורה אומר לך, ומי שיכול לזרוק רגיל? כן? יזרוק לפח לפח השמיטה. למה החזון איש מצריך פח השמיטה? ולמה הגרשס לא מצריך? הגרשס אומר, תשמע, מי אוכל את הגליל? מה זה בהמות? בהמות. ראוי למאכל בהמה? זה בהימס? ראוי למאכל בהמה. אומר הגרשס אורבך, בתוכנו לא מצוי בהמות, לכן אין צורך. אומר החזון איש, אומר החזון איש, מכיוון שיש מקומות שיש בהמות, לכן גם על גליל, צריך להחמיר. אני אומר, הנהגה יותר מקובלת, הנהגה יותר מקובלת, זה לא להחמיר בנושא של גלינים. גלינים אפשר לזרוק אותם גרעין של הפרסק וכו'. סיימת, אפשר לזרוק את זה לפח. מי שרוצה להחמיר כמו חזוני, שבו עליו ברכה. יזרוק את זה גם לפח השמיטה. אבל מעיקר הדין, ההלכה היא כמו הגרשת. החשש הוא שווה יבוא בהמה ותענה מזה כאילו? לא, הפוך. אין לי בעיה. אבל הוא אומר אין, הוא אומר לזרוק לפח שמיטה. לא, הוא אומר אין צורך לזרוק לפח, למה? כי אין מצוי בתוכן בהמה. למה חזוני שם אומר שכן? נו. מה זה? למה חזוני שם אומר שכן? אני מדבר על גרעין עם מי ש... כן, אני לא רוצה... לא, השאלה, אם היה מצוי בתוכן, אתה שואל למה אין מצוי בתוכן, כאילו מה זה נותן לי? כן. לא, אם זה מצוי... אני אומר, חזוני שאומר לך, שמע, יש גם לזה ערך. הגרשה זוהרבך אומר, אין לזה ערך, כי אף אחד לא אוכל את זה. אפילו הבהמות לא אוכלות את זה. אין מצוי בתוכן הבהמות, לכן אין לזה צורך. בסדר? תמשיך. אבל אם, בכל מקרה, הוא אומר, אם יש גם מצוי בהמות, אז זרוק לפח מיטה. אז מה העניין? אתה לא נותן את זה לבהמות. נכון, אבל בסופו של דבר, אומר הגרשה זוהרבך, אני לא הולך לפי מקום ספציפי, אני הולך לפי מצב כללי. מצב כללי... היום בעולם, בדרך כלל אין בהמות, כיוון שזה המקום, אין צורך, כן? אם יש שאריות, יש לך קצת שאריות של הפרסק, קצת שאריות כמה שנשאר, אז פה אומרת לנו המשנה בתרומות, גרעיני תרומה בזמן שהוא מחנסן אסורות. אם משליחן מותרות, מה הכוונה בזמן שהוא מחנסן? מסביר על פני משה הפרשן אל הירושלמי, ודעתו עליהם, הוא רוצה אותם, אסורות הם לזרים. ובגמרא כאמר, דווקא שיש בהם לחלוכית קצת למצוא אותן, אז במחלצן אסורות ואם ישליחן את מותרות. מתי אמרנו שזה, כן, מותר או אסור? דווקא אם נשאר לחלוכית קצת למצוא אותן. לכן באמת קשה לתת פה את ההגדרה, אבל מה שבטוח, שאם זה שאריות שבני האדם היו אוכלים אותן, אסור לזרוק את זה. אבל אם זה שאריות שאנשים מה היו עושים, חנצן, מכניס אליו הבית. אבל אם זה שאריות שמה? תשמע, אפילו אף אחד לא היה מוצץ את זה. נגיד, אני אוכל את הצלחת, אוכל את הסלט, ונשאר לי כמה שאריות פה, שם. קצת שאריות בצלחת. תמיד עדיף לסיים את הצלחת. אבל נשאר לי קצת שאריות פה, קצת שאריות שם. במצב כזה, אפשר מה לעשות, אפשר לזרוק. למה? כי אתה לא תיקח, כי מה הגדרה בירושלמי? אתה לא תיקח אותם בשביל למצוץ אותם. אתה לא תאכל אותם. קצת עגבנייה פה, קצת מלפפון שם, אתה לא תיקח אותם, אפשר לנחקות את הצלחת כרגיל. אבל אם זה כמות, שיש אנשים שמה היו עושים, היו אוכלים את הדבר הזה, והבן אדם שם לעצמו כיום, אנשים אוהבים לאכול עם העיניים,
שמים אוכל בעיניים, ואז אחר כך הוא אוכל רק חצי וכולי, ונשאר פה איזה כמות מסוימת. במצב כזה צריך לדאוג לשים בפח קדושת שביעית, צריך לשים את זה בפח קדושת שביעית, כי זה שאריות משמעותיות. אז שוב פעם, גרעין עם שאריות, או בכלל סתם שאריות, אנחנו אומרים, אם יש לזה ערך שהבן אדם יבוא לאכול, לאכול אותו, אז במצב כזה, אנחנו צריכים מה לעשות? אנחנו צריכים פר שמיטה. אני בכלל נוהג אצלי בבית לעשות את תחרות הצלחת הריקה, זה אחלה של דבר, בגלל הקדושת שביעית, אז כולם יודעים שהם צריכים לאכול את הכל, וגם אם אתה, כן, אם אתה משליך, אתה מראה ש... אתה בעל הבית, אנחנו אומרים, אנחנו לא רוצים. אני נזהר, אני לא הורס. אני מבין שהארץ היא של הקדוש ברוך הוא, אז אני לא הורס את הדברים של הקדוש ברוך הוא. לכן יש פה עניין דווקא לסיים את הכל. כן. אין עניין להותיר את פעם האוכל בסלחת? באחת העשרת ומותרת? לא, מותרת זה באכילה רגילה, לא בקדושת שביעית. כן, סבלנו ואותרנו כדבר השם, זה לא בדברים של קדושת שביעית. קדושת שביעית, המטרה היא לסיים, מה זה? לחלות. המטרה היא לחלות, בסדר? יפה מאוד. אז הבנתם? אז אני אשאל שאלה, נראה אם הבנתם. אם נשאר לי גרעין עם קצת שאריות. פח שביעית. צריך פח שביעית או לא? אם זה ראוי למאכל בן אדם שבן אדם יכול לאכול זה, יצריך פח שביעית. אם לא, אז לא פח שביעית. יפה מאוד. אם נשאר קצת ו... נשאר קצת ולא יאכלו את זה ולא זה, אפשר להשאיר. אבל אם נשאר... הרבה, נשאר הרבה, אז צריך לשים פח שביעית, כן. זה בעיה לזרוק משהו שהוא לא מהפירות שביעית בתוך הפח של השביעית? כן. כי אז אחד מפסיד את השני, הרי מה קורה? אחד נוגע בשני, זה יוצר ריקבון. כשאני עושה את המעשה הזה, אני בעצם עוצר ריקבון בידיים. ולכן אנחנו צריכים, ולכן אמרנו, נוהגים להחליף כל יום את השקית. אתה מחכה קצת, אתה רואה מתחיל לרקב, יאללה, מחליפים את השקית. בסדר? אבל לא לשים אחד בתוך השני. אם אתה רוצה, אז תשים שקית בתוך שקית. שיהיה שקית שמפרידה. אבל אם יש לי ספק עכשיו אם מחלתי משהו שהוא שביעית. אז תשים אותו בשקית בפני עצמו, ובפח השמיטה, או בשקית שאתה עושה. כן. בסדר? יפה מאוד. יפה מאוד. שינוי מאכילה רגילה. בן אדם רוצה עכשיו לעשות מיץ מלפפונים. רוצה לעשות איזה משהו שלא רגילי. מה הדין? אומר הרמב״ם, אין עושים דבש, תמרים דבש, ולא תפוחים יין, ולא פירות הסתם חול. לכן כל שאר הפירות, אין משנים אותם בריאתם בגלל, חוץ מזיתים וענבים. תראו, בתקופה היום אנחנו עושים הרבה דברים. אנחנו עושים גם מתמרים דבש, סילן, אנחנו עושים, יש יין תפוחים. אנחנו היום בשלב הרבה יותר מעט. יש מיץ מלפפונים, זה יותר מזה שרת. גם יש מיץ מלפפון? כן. זה לא יודעת אם תרגיל לעשות את זה. יותר מזה שרת. אם תרגיל לעשות את זה בשנה רגילה זה עושה. לא, אבל אנחנו עושים את הכל בתוך שם. אז הנקודה היא, כן. הנקודה היא, מה הדרך הרגילה שאתה רגיל. אל תגיד לי שהוא עושה שי כזה ואושה, ופתאום כולם הופכים להיות בריאותיים, וכולם הופכים את זה. תלך לפי הסטנדרט, לפי הנורמל. איך אתה רגיל בשנה רגילה? מה אתה עושה עם הזה? אתה עושה מיץ מלפפונים? אתה לא עושה. אתה מרסק עכשיו את הכישועים? אולי, אם אתה עושה פשטידה. אבל אם אתה לא עושה פשטידה, ובדרך כלל, אז לא מרסקים את הכישועים, משאירים אותה חתיכות. לכן רבותיי, לפי השנה הרגילה בבישול ובריסוק, הכל לפי הדבר הזה. מיץ גזר? אם אתה רגיל להכין מיץ גזר, נכין. יפה, היום זה כבר רגיל, אז לכן זה יהיה מותר. אבל למשל, לבשל בננה. מי מבשל בננה? זה דבר כזה פחות. זה יכול להיות. אם יש פה אנשים שמבשלים בננה. אבל יש רק מתכון של פנטקים בריאותיים כאלה, עם משהו שאתם עם ביצים, שיבולת שבועל בבננה. כן, ממש... ממש כן, קיצור, רבותיי. היום יש... נשאר שירות על הבלנדר, מה נעשה איתם? לא, זה כמו שאמרנו, כל הדברים שהם שאריות, מה שנשאר, מה שהם כמו הקליפות, שלא אוכלים את זה. בסדר? שלא אוכלים את זה. אם לא עושים זה דברים משונים, כל עוד זה לא דברים משונים, אז אין לנו בעיה. כמו שאמרנו, יש אנשים שאוהבים לכתוב... תמשיכו. ראיתם?
מה כתוב פה? פח, השמיטה. שם ירחם. לא פח. השמיטה היא לא פח. זה לא השמיטה. בוא נראה מה צריך לעשות. או, הפח נועד רק לירקות ופירות הקדושים בקדושת שביעית. אין להשתיר. זה כבר נראה אחרת מאשר לכתוב פח שמיטה. השמיטה היא לא פח. השמיטה היא לא פח, זה דבר שמאוד חשוב. אני אישית אוהב הכי טוב לכתוב את זה, קדושת שביעית. קדושת שביעית זה כבר עולם אחר, אתה מתעסק בקדושה, שזה דבר נפלא. מה נזכר יותר קשי? אפשר להחיים אותו בשמיטה? אם ככה אתה רגיל, וזה בסטנדרט בכל שנה, כן, אין בעיה. כי זה הסטנדרט הרגיל. יש לי סטנדרט שלי, לא יש לי כל... לא משנה, אבל אתה רגיל לעשות את זה? אני כן, אבל... לא, אני פה שדרנן, אתה יכול לבוא. הרבה אנשים לא רגילים, זה לא משנה? לא משנה. איך שאתה רגיל לעבוד בשנה רגילה זה בסדר. תשמע, אני לא אומר שהסטנדרטים שלנו יהיו כמו נאטי. הוא אמר לי שהוא עושה, לא יודע מה, הזרקות מהפירורי לחם של השניצל לתוך השניצל עצמו, לא יודע, הטעם עובר, אבל... אם הוא עושה את זה בשנה, יש לי כסף. לא, אמרתי לו, תשמע, אנחנו לא ניתן גדרים כאלה לזה, זה גדרים של שפים, שלא מבין אותם, אולי גם השלכות לגבי הברכה וזה. בקיצור, אנחנו הולכים לפי הסטנדרט. כן, תמשיך. יפה. לגבי דין, הפקרת פירות שביעית. הרבה אנשים לא מכירים את ההלכה הזאת, לא מקיימים אותה, אנשים בערים מפחדים. התקשרה אליי גיסתי, אמרה לי, מה אני עושה? אני מפחדת לפתוח, אבל יש לנו זה, אני צריכה להפקיר את הפירות. מה עושים למעשה? בואו נלמד את הדין הזה, כי זה דין מאוד מאוד חשוב מבחינה מעשית. מהתורה יש מצווה להפקיר את הפירות הירקות, כי כתוב לנו בתורה, והשביעית תשמטנה ומטשטה. נטשטה, תעזוב אותה, תפקיר. כתוב לנו במחילתא, כן? מצינו שפורץ בפרצות. פשט, מה צריך לעשות? יש לי גדר לשדה, להוריד פה, פרץ מפה. כלומר, הבעלים לפרוץ את הגדר המפרידה בין החצר לבין רשות הרבים, וככה מפקירים את החצר שלהם. אתם מבינים שאם נעשה את זה עכשיו בנתניה עיר הקודש, לא, בדיוק, הפרצה תעבור קדימה. כן? אולי באותו משפט מוסיפה המחילתא, אלא שגדרו חכמים מפני תיקון עולם. נכון שחכמים אמרו שצריך לפרוץ פרצות, אבל יש לנו דין של תיקון עולם. מה זה תיקון עולם? משמע שיוצאים ידי חובת הפקרה גם אם לא מעשה אקטיבי. למה? כי בסופו של דבר אם אתה תפקיר את השדה שלך, יבואו כל מיני אנשים שלא נעלה וכולי ויהרסו לך וזהו, שייכנסו לתוך הבית, כל מיני כאלה דברים. אז לכאורה הבינו פה האחרונים שכתוב, הגדירו חכמים מפני תיקון עולם, משמע שמספיק לנו מה לעשות, אז כמה פסיבית שבן אדם יכול לבוא שיעשה קטיף. רק במעשה הפוך, שנעילת החצר או במניעת כניסה מזרים זכות, אז אני עובר על האיסור. שמתם לב איך התחלנו? בהתחלה התחלנו שמה צריך לעשות? לפרוץ את הפרצות. בסופו של דבר המסקנה של המחילתא, ככה מבינים האחרונים, אני לא צריך לעשות, העיקר שאני לא נועל. אני לא עושה מעשה אקטיבי של... שמירה, אבל לשמור על הגדר, לשמור על הדברים, זה אין שום בעיה. זה ככה יוצא לנו. כן, אבל איך עכשיו אנשים יודעים שאני הפקרתי בלבבי? איך אנשים יודעים שבאמת אפשר למה לבוא להיכנס? יפה מאוד. זה אם אתם תלכו עכשיו, תסתובבו, בכביש 443 שם, ליד מושב גימזו, אתה רואה שמה? כאן שומרים שמיטה, ואתה רואה באמת הכל שם מעלה כמשונים, מעלה זה ככה, ככה כמו שצריך, כאן שומרים שמיטה. אז אתה יכול מה לעשות? אתה יכול להיכנס. מה עושים למעשה? כי אותנו מעניין דעתו של מרן השולחן ערוך. שימו לב, למבית לא צריך כלום. כי המבית סובר שלא אנחנו מפקירים, אלא קודש בריך הוא מפקיר את זה. ואם קודש בריך הוא מפקיר את זה אפילו של גויים, זה לא שייך לנו, אז למה בית לא צריך לעשות שום דבר? זה לא שייך לך. כל הדיון שלנו לשיטת שולחן ערוך שהפירות שייכים לי, ואני צריך מה לעשות? אני צריך להפקיר אותם. מחלוקת החולים. לפי המדבז והציץ אליעזר, לפחות אמירה מפורשת אני מפקיר. זאת אומרת, מי שיש לו בגינה, תפוזים, לימונים, לא, רמב"ן, רבי דוד בן זמרה. רבי... לא דוד, רדבז, כן? רדבז, אפל ידע.
בסדר? רבי דוד בן זמרה. כן, והציץ אליעזר הם אומרים, צריך אמירה מפורשת. חבר'ה, זה משהו מאוד מאוד קריטי. כמה אנשים אתם מכירים שיש להם עצים שאמרו אמירה מפורשת, אני מפקיר? יפה. בסופו של דבר, המזל שיש לנו את שיטת הרב קוק. הרב קוק אמר, מספיק מה? כמו שהסברנו את המחילתא, מספיק מה? אז כמה שבלב, אני מסכים שמי שרוצה לבוא להיכנס. אני לא אומר אני מפקיר, אני לא זה, אני מתחיל להגיד אני מפקיר, כבר אני ארגיש לא בעלים וכו'. אז כן. מה עושים למעשה? לא, כאילו, אני לא משנה עכשיו הסכמה בלב או הסכמה בפה, כאילו, אם זה לא מופקע בתכלס, אז מה זה עוזר? כמובן, כיוונת לדברי הרב יעקב אריה. שים לב. למעשה אומר הרב יעקב אריה, אתם מבינים שאנחנו עולים פה בפרובלמה? כאילו, איך בדיוק למצוא את הדרך מצד אחד לשמור על הבעלים, מצד שני, באמת להפקיר. נראה לנו שהדרך המעשית לקיים את המצוות עם תשתיים על ידי תליית שלט על פתח החצר. בנוסח זה בערך. השנה שנת שמיטה, והפרות בחצר מופקרים לכל. הרשות נתונה לכתוב פרי לתצרוך את משפחתית בלבד, שלא יבוא יעמיס לי מסעיות, כן, של הלימונים, של הזה, וחסל, גם זה צריך להתפרס לכמה אנשים, לא לבן אדם אחד. נא להימנע להיכנס בין השעות, 2-4, למה כתבתי את זה? זה חודשי שנים. זה שהצהריים מקובלת בישראל. יש כאלו שקובעים בישראל. הרשות נתונה לקטוף פרי לתצרוכת משפחתית בין השעות 4-6. רגע, אבל זה נעול. במקרה שלא כל הפירות ייקטפו על ידי הציבור, מותר לבעלי החצר לקטוף את כל הפרי ולחלקו לאחרים על ידי רשות בית דין. מה זה אומר? כל בן אדם יכול לקחת מהעת שלו לצורך משפחתו. הרי הוא גם חלק מהתצרוכת המשפטית. מותר לי לקחת מה שלא ייכתב. ייכתב, מותר לי לקחת לצורך זה. זה מה שנקרא, או לתת את זה למה שנקרא אוצר בדין, רשות בדין. כל שלושה אנשים יכולים לשמש באיזה אוצר בדין, וככה אני יכול לאסוף את מה שנותר. רגע. מה עם שבת? מה זה? מה עם שבת? אין שבת. מי יבוא לכתוב בשבת? חילונים. יש דמי כולו. חילונים. אסור. צריך לבוא לכתוב בשבת. יש דמי כולו. ההפך, דווקא אז, בחופש. תהילים לך, תגרו בצפון, תהילים לך ליד הבית. שמע, אני אספר לך על זה סיפור. בואי נבקים לך. יגיד, תמיד אנחנו מקפידים פה בישיבה, שהגיע רק פירות וירקות מהדרין. מהדרין, כן? כל השנים מהדרין. פתאום הגיעה שנה אחת, והיה כתוב, בקשרות רבנות נחל עוז. נחל עוז שמה זה על יד עזה שמה. זה? קשרות רבנות רגילה. אבל הסקרן אותי, תמיד היינו מקבלים פה. מהדרין, הרב, הפרטתי, זה, כל מיני כאלה. פתאום הגיע רבנות, מה ההבדל? הרמתי טלפון. והאיש שמה של נחל עוז, הרמתי טלפון לזה. מסתבר, בדיוק מה שעבר, מה אמרת מקודם, אליה, מסתבר שהבן אדם, מה שהסיבה שזה רבנות, כי זה נעשה בכתיף שבת. פשוט קוטפים באיסור בשבת, ואת זה רצו להביא לנו פה לישיבה, כמובן עשינו איזה פרסה, עשינו אחורה פני קדימה צד. אז למה בכל זאת הרבנות נחל עוז מקבלת את זה? היא מתירה את זה, היא מסתמכת על הפוסקים שאומרים, מעשה שבת זה אסור לך ולא אסור. ולא אסור לאחרים, למרות שזה קצת נגד לשון שולחן ערוך, כי שולחן ערוך אומר נעשה לאחרים, בשביל מי שנעשה בשבילו זה אסור. יש דיון, אם הוא מכיר אותך, לא מכיר אותך, יודע, לא ניכנס עכשיו לכל הדיון של שיניות חסי א', נושא של מעשה שבת. אבל מה הרעיון? שפתאום התגלה לי, אתה אומר עצמך, טוב, אנחנו מקפידים פה על מהדרין וזה. זה חשוב או לא חשוב? אמרתי, מה זה משנה? הרמתי טלפון, פתאום אתה רואה. כתיב שבת באיסור. אנחנו לא רוצים לחזק את מי שכותב בשבת באיסור. אנחנו רוצים לחזק את שמירת השבת. אז הנה אחד מההבדלים של כתיב שבת. אז אם מה שאתם שאלתם, כתיב שבת, נכון הדבר הזה גם כן? כן. תמשיך. רגע. שנייה, תעצור שנייה פה. מה זה? זה לא אסור בכלל לתמוך בזה?
מבחינה הלכתית יבשה אין בעיה. קודם כל, יש את ציטת הגאון מווילנה, הגאון מווילנה פוסק כמו רבי מאיר, שרבי מאיר אומר זה אסור רק למי שעשה את זה. זה שיטת הגאון מווילנה, משנה ברורה מביא אותה. בסדר? דבר נוסף, יש דבר נוסף, אנחנו ודאי לא רוצים לחזק את מי שעובר עבירה בשווה ביס. אני אתן לכם עוד דוגמה דומה. יש דיון לגבי חלב שבת. האם חלב שנחלב בשבת אסור מותר? זה ההבדל המרכזי בין חלב כשרות רגילה לחלב מהדרין. חלב כשרות רגילה הוא חלב שנחלב בשבת, ספק חלב שנחלב בשבת, ואילו מהדרין אני לא מחזק מי שחולה בשבת באיסור. יכול להיות שהוא נחלב בשבת ביתר, יש הרבה מושבים שחולבים ביתר, כן? שחורבים לתוך דבר אחרי. שמים אז עשו להם את האילן. כן, או על ידי גוי, שזה נחשב ביתר וכו'. עכשיו, אני בדקתי לאחרונה, ויש, אתם יודעים, יש שתי חברות. יש חברת נובה, ויש חברת טרה. לטרה יש את יוטבטה. מכירים? עכשיו, מה זה? מה זה? כן, אותה חברה, אני גם לדעת. בסדר? יוטבטה זה... תרה זה לא מזמן. אה? תרה זה נפתח לא מזמן. נכון. תרה שיוטבטה זה שייך לתרה. אז אני הסתכלתי על הדבר הזה ושאלתי מה ההבדל בין זה לבין... חשבתי שגם תרה זה עניין של חלב שנחלב באיסור בשבת. זו הסיבה שקשות רגילה. דיברתי עם הרב של תרה והוא אמר לי שזה לא. זה הרבה יותר קל מבחינה הלכתית. זה לא ספק חלב שנחלב בשבת באיסור, אלא זה חלב שהסיעו אותו, שינוע אותו, כן? הסיעו אותו על ידי גוי בשבת. הוא לא נחלב בשבת, אלא הוא רק עושה, הסיעו אותו, כן? לשון פסיבי, שינוע, כן? הוא שונה בשבת שלא על ידי מה? שונה בשבת... על ידי גוי, שגם זה הבנתי שהגוי לא בטוח, זה אמרו לגוי, תשמע, תסיע את זה. אנחנו פשוט רוצים לתקתק, אז מה? תקתק עניינים. לכן אני אומר, זה ודאי חשש רחוק. הנה אתם רואים שלפעמים הפערים בין כשרות רגילה לכשרות מהדרין הם לא גבוהים. לפעמים זה כן גבוהים, לכן צריך להכיר את המציאות בשטח. כן? שאלתי לי מבחינת עכשיו הפרי עצמו, אם עכשיו הוא עשו... אם תגיד שהפרי מותר. כן. אבל... אין איסור לקנות אצלו, אתה יודע שהוא הולך לעשות את זה עוד פעם, אז אתה גורם לו שיעבור איסורים של חברת. אז יפה מאוד. זה שיטת הכתב סופר. הכתב סופר אומר שדברים שנעשים בצורה כל הזמן, לא בצורה אקראית, בצורה כל הזמן, באמת ראו להחמיר. הכתב סופר הזה הוא נתון במחלוקת הפוסקים. הרב עובדיה פסק אותו לחומרה. יש פוסקים שלא פסקו את זה לחומרה. אז זה באמת תלוי זה. אני חושב שמבחינה הלכתית יבשה זה מותר, אבל מבחינת ההנהגה זה כמו שאלה אחרת. כן? אני אישית לדעתי, אני אשמח שכולם ידעו, מי שמחלל שבת ידעו שאני לא קונה ממנו. אבל האם זה מה שאני אעשה בפועל ויניק וזה? אני לא יודע. מבחינתי, הרי הכל עובד ביזנס. הכל עובד כלכלי. גם בתחנת דלק. תחנת דלק בשבת. יש להם ניסיון מאוד מאוד גדול. מאוד מאוד גדול. אני מכיר כמה תחנות דלק שהסיבה שהם התחילו לשמור שבת כי היו כמה אנשים דתיים שפשוט הפסיקו לקנות שם. וברגע שהפסיקו לקנות שם, הם אמרו, טוב, אז זהו, אז אנחנו עכשיו מה? כן, אז אנחנו עכשיו רוצים לשמור את השבת. כן? סגורים בשבת? מה זה? יש תחנות דלק סגורים בשבת? כן. בטח, המון. בירושלים הרוב. בחיפה, רק 10. וזה, יש אתר שנקרא הכשרות הציבורית. שם מפורסם כל התחנות דלק בכל הארץ, מה פתוח בשבת, מה סגור בשבת וכולי. זה מאוד תלוי. ככל שהעיר יותר דתית ומקפידה, אז ודאי שיותר שומרים שבת. אבל זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. ככל שאנחנו נשתדל לחזק, לא, אני לא אומר עכשיו בחרם או משהו כזה באפגנטי, אנחנו משתדלים לחזק את שומרי השבת, כי השבת חשובה לנו, לא ברור מהכשרות. ברגע שאנחנו מחזקים את העניין הזה, אתה רואה איך דברים הולכים ונפטרים, הולכים ונפטרים, ממש, ככה זה גם בעולם הכשרות. הכל ביקוש והיצע, יש ביקוש, יש פתרונות, פתאום לא שמוצא פתרונות, פתאום אתה רואה שבחליפה של פרה, פתאום יש פותחים ויש אנשים, זה גם ברבנות רגילה, למה? כי יש ביקוש,
הדברים בסוף נפתרים. בואו נתקדם הלאה. עוד שני דברים חשובים. לגבי שמור ונאבד. מה זה שמור ונאבד? בן אדם, אמרנו, היה צריך להפקיר. הוא החליט שהוא לא מפקיר. זה נקרא שמור. הוא שומר, אני לא מפקיר. הוא נעל את הדלת, הוא אמר, אני לא מפקיר. זה הארץ שלי, זה לא מאמין לזה. רבותיי, מה עם הירקות והפירות שם? מותר לאכול? זה כמו חמץ על הפסח. בדיוק, כמו חמץ על הפסח. זה נקרא שמור. או שבא אדם עבד את שדהו באופן האסור. הוא זרע, הוא שתל, הוא קצר, הוא עשה את כל הפעולות האסורות. האם יש איסור על הפירות או לא? שאלה מאוד מאוד מעשית. רבותיי, שני הדברים הללו, גם שמור וגם נאבד, זה מחלוקת ראשונים שמשפיעה על מחלוקת אחרונים. שימו לב. הרבנו תם פוסק, זה אסור באכילת פירות שמורים. רש"י והרמב"ן אומרים שמותר. הלכה למעשה מקובל להקל כחזון איש ששמור, כמובן זה בדיעבד, למרות שזה שמור, בדיעבד זה מותר, למרות שבספר שלו זה לא כל כך ברור מה הוא התכוון לחזון איש, אבל המקובל ששמור זה מותר. מה אם נאבד? מה אם בן אדם עבד באופן אסור? גם זה מחלוקת ראשונים. פה דווקא הרמב"ן שהקל פה, הרמב"ן עשה. מנגד, הרמב"ם כותב מפורש שפרי שהוא נאבד הוא מותר בחינם. מה זה נאבד? עשו אותו באופן אסור, השקיעו בו באופן אסור. יש ראשונים שחילקו בין פירות שנזרעו בשמיטה לבין פעולות שעשו בהן פעולות אחרות. זאת אומרת, פעולה של זריעה זה יותר חמור, פעולות אחרות של קצירה, זמירה וכו', זה פעולות. זה הלכה למעשה באחרונים, כמו שאמרנו לגבי שמור, גם מקובל להתיר נאבד, ככה פסק הגרש"ז, ככה החזון איש. שוב פעם אני אומר, זה אחת הסיבות למה אני משתדל למשל לא לקנות ממוכרי פרחים שלא מקפידים על שנת שמיטה, כדי לא לחזק ידי עוברי עבירה, ידי עוברי שמור ונאבד. כן? עכשיו, הלכתית יבש מותר, אבל ודאי שאנחנו מה רוצים? אנחנו רוצים... שיפסיקו, אז עדיף לא לקרוא שדאי להפסיק. אנחנו רוצים לחזק את שמירת השמיטה, וודאי זה כתוב באחרונים, יש כאלה כותבים ממש ככה מפורש. בגלל דין של שמור ונאבד, לא לסייע בידי עוברי עבירה. יש כאלה אחרונים. זו או לא כדאי. אני אומר, מבחינה הלכתית יבשה מותר. אבל ברגע ש... ברגע שמצטרף לי... כן, פוסקים אחרים שהם עושים, אבל... אני אומר, מבחינת ההלכה יבשה, מותר. אבל ברגע שיש לי אפשרות לחזק את שנת השמיטה, כדי שיפסיקו, אז יש פוסקים באמת שאומרים ש... תשמע, אתה מסייע פה בדיעבד עוברי עבירה, אתה גורם להם לעזור להם בשמור ונאבד. כן. לפי התורה יש דין כרת לאדם שלא עושה שמיטה? לא. לדעת זיכרוני כן, יחיד על נפשי ישראל. לא, שמיטה זה מקבלים גלות. גלות. כן, יוצאים לגלות. זה הסיבה, בגלל שהשמיטה ויצא בגלות, ואחרי זה בגלות אנחנו נשמור את כל ה... באופן אישי, בהנחה הכי סנגי, מה נגיד על שלא שומר? לא, גם שלא שומר שמיטה זה לא. לא, שומר. כן, הכל, כן. בסדר? יפה. שר לנו דין אחרון. ביאור פירות שביעית. מה זה המושג הזה שנקרא ביאור פירות שביעית? אוהבים לשאול אותו במבחנים תמיד. מה זה ביאור פירות שביעית? זה אומרת לנו התורה, ובעיקר ולמתך ולחיה אשר בארצך, תהיה כל תבואתה לאכול. מה אתה חושב על זה? כל זמן שחיה אוכלת ממין הזה בשדה, זאת אומרת, יש לחיה מהפרי הזה בשדה, אתה אוכל בבית. ברגע שזה כבר לא קיים בשדה, מה קורה? אתה חייב לבאר את פירות השביעית. אתה חייב להוציא את זה מן הבית. בסדר? זאת אומרת, בהגיע זמנה של מצוות הביאור, צריך כל אדם להוציא מביתו את פירות השביעית של אותו ברשותו, מאותו המין, ולהפקיר אותם לעניים על כל אדם. הנפקא מינה כמובן הכי גדולה לזה זה יין. יין, קדוש בקדושת שביעית. ברגע שכבר הענבים, מה קורה להם? הם כבר עובר זמנם, לא מופיעים בשדה, צריך מה לעשות? להפקיר אותם לעניים, להפקיר אותם לכל אדם. אני באמת שאלתי את עצמי את השאלה הזאת, איך עושים חקלאים, איך עושים זה, מה קורה פה? וראיתי, וחבל, זה לא כתוב בספרים, מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו, אבל ראיתי שיש
תנאים מרכזיים כדי שיהיה לנו דין של ביור פירות שביעית. זאת אומרת, זה לא כל מוצר עכשיו יש לו דין של פירות, ביור פירות שביעית. אז כדאי לזכור את ארבעת התנאים. תנאי ראשון, רק בפירות שביעית. לא בפירות של שדה של נוכרי, ולא בהיתר מכירה כמובן. בסדר? יפה, אז רק פירות שקדושים בקדושת שביעית. תמשיך. לא קיים בפירות שעדיין על העץ. אם הפרי עדיין קיים על העץ, אז הוא בעצם, הוא לא קלה מן השדה. אם הוא לא קלה מן השדה, אין לי דין של ביור פירות, שביעית, הוא עדיין על העץ. אין בעיה. חובת ביור חלה רק על אדם שיש ברשותו פירות שביעית בכמות העולם, מה שדרוש לכל אחד מבני הבית למזון לשבוע אחד. זה נקרא בשפה הלכתית מזון ג' שבועות, ג' סעודות. זאת אומרת, אני לוקח את הכמות, נגיד יש לי 10 בני משפחה, כל אחד מבני הבית, אני לא מחשב לו מזון לשבוע, את זה אני משאיר, כי זה נקרא תצרוכת משפחתית. כבר למדנו שתצרוכת משפחתית, אותה לא צריך לבאר, גם אם אני מפקיר, אותה אני יכול מה? אותה אני יכול לקחת לעצמי. אז חובת הביור זה רק על משהו שהוא ממש מה? ממש ממש גדול. כן, אנשים עם שדות וכולי, לא סתם, דברים קטנים. אין מה גאו. אז האנשים יגידו שהם צריכים הרבה פירות לכל ילד. יגידו, בסדר, אתה לא יודע. בסדר, בדיוק. כן? אז שבוע אחד או שלוש סעודות? לשבוע אחד, זה נקרא מזון שלוש סעודות, לכל אחד. תחשב, כמה כל אחד אוכל נגיד מהפרי הזה, כמה הוא יצקח, לא יודע מה, פרסקים? בשלוש סעודות או בשבוע? לא, בשבוע. מזון, כל אחד מבני הבית, יש פה 10 בני משפחה, כמה הם יאכלו עכשיו בשבוע? כל אחד יאכל 3, 10 בני משפחה, 30. זה נקרא מזון שלוש סעודות. בסדר? יפה מאוד. הדבר הנוסף, המנהג בארץ ישראל של מצוות הביאור מחייבת להפקיר את הפירות לכל הרוצה לבוא ולקחת אותם, כמו שאמרנו. אז יש פה מצווה ממש לבוא ולהפקיר את הפירות לכל מי שרוצה. מצווה מאוד מאוד גדולה. יש דברים שזה לפי מה? לפי תאריכים. אני אומר, בדרך כלל לבני אדם פשוטים זה לא קיים. מי שיש לו שדה עם הרבה מה? עם הרבה דברים, מישהו חקלאי, מישהו יש לו כמויות כמו שאמרנו, מישהו לא עשה היתר מכירה, היום רוב ככל הארץ היא נמכרה בהיתר מכירה. ואני אגיד לכם יותר מזה, רוב החקלאים שעושים מוצר ביתי, יש להם גם היתר מכירה. למה? בכל מקרה. הוא עושה היתר מכירה כדי שהוא יוכל להסתדר על זה, כאילו לחומרה כזה, אבל הוא גם מוצר, מוצר ביתי. זה נראה חוכא ואטלולא, כן? זה נראה צחוקי. אבל זה מה שהם עושים, אז אם זה כבר היתר מכירה, כבר אין לך ביור פירות, אין לך את המצווה של ביור פירות. שבית, אתם מבינים את הדבר הזה? אז הם מוכרים את זה כמו כמה? הם מוכרים את זה לחומרה. יש למשל דברים שאנחנו מוכרים לחומרה, כמו למשל גבול עולה שביעית, שם עושים יותר מכירה, ואז אני מרוויח שאפשר לעשות זה. גם מי שמחמיר ביותר מכירה, מכיוון שזה עולה מצרים, אנחנו מתירים. יש הרבה פעמים שעושים יותר מכירה על הצד החומרה. כן, עושים את ה... זה נהיה פרות לא קדושים. נכון. זה נהיה פירות לא קדושים, ולכן אין לנו ביור פירות שביעית, זה לא פירות שביעית. רק בפירות שביעית יש דין של ביור פירות שביעית. תבין, לכן זה מאוד מאוד... לכן אני אומר, אתה קורא את זה, אתה לומד את זה, תקחו גם במושגים, בסדר? מושגים למבחן, אתה קורא את זה, אתה אומר, בוא נה, יש לי מצווה נפוצה? איזה זה, מה זה הכל? פתאום אתה מסתכל, חופר קצת באחרונים, חופר בזה, אתה רואה יש ארבע תנאים, וואלה, כל תנאי מפיל. מפיל את הכל, וצריך ממש מיוחד, ושיש לך כמות גדולה, ולא פירות בעץ, ורק פירות שביעית, ואתה צריך ממש להפקיר, בקיצור. להפקיר למי שרוצה, ואם אין מי שבא לקחת אותה, אז זה שלך, בקיצור. זה ממש מצווה מאוד מאוד. כמה יום מחכים עד שאנשים ימכרו עד שיכול לקחת? יש תאריכים. יש היום תאריכים, או עובדים לפי תאריכים. התאריכים זה לפי בצורה כללית. בצורה כללית, כמה, מתי זה זמן שזה קלה מן השדה, החקלאים אומרים לנו, כמו שאנחנו יודעים, כמה שזה קדוש בקדושת שביעית, התאריך זה וזה. היום הירקות הם כבר לא קדושים בקדושת שביעית, הפירות, רובם ככולם, יכולים להיות קדושים בקדושת שביעית, כי כבר הכנתה קרתה
בתוך השנת שמיטה, זה מה שדיברנו שיעור שעבר, ותראו, הספקנו ללמוד הרבה, גם על השמיטה במטבח, גם על ביאור פירות שביעית, גם על הפקרת הפירות, איך עושים את זה. יהי רצון שבעזרת השם, השם יזכה אותנו, שיהיה לנו שמיטה מהתורה לחלק גדול מהפוסקים. שזה חלק אומרים שזה רוב ישראל בארצו. ואז כבר הספר של הרב עובדיה, ספרון קטן כזה על הפרוסבול, כבר לא יהיה רלוונטי, כי כל העניין של הפרוסבול, מתי עושים אותו? שאין רוב בארצו. סוף השנה, כשאין שמיטה עם מדרבנן. אנחנו עושים כל מיני קומבינות של הפרוסבול, שהשמיטה כספים היא לא מה? עשית הלוואה, עדיין ההלוואה לא משמטת, אבל ברגע שאנחנו נגיע לדאורייתא, רוב ישראל עליה זה יהיה לכל השיטות לגבי תרומות ומעשרות. לגבי שמיטה זה מחלוקת הפוסקים, גרסה ברמב"ם, איך להבין את זה, אבל זה יהיה נוקאוט לכל מי שתפס שלא קרה פה כלום ב-74 שנה האחרונות. כי זה יהיה שינוי לא רק מבחינת קיבוץ נדחי ישראל, זה שינוי מבחינה הלכתית, שתרומות ומעשרות, אתה לא תוכל לעשות קומבינות. אתה לא תוכל בשמיטה, אתה לא תוכל לעשות קומבינות, פרוסבולים, עניינים וזה והכל. זה הופך להיות דאורייתא, אתה לא תוכל לעשות הפקר בכאילו. הכל הופך להיות הפקר באמת, ואז באמת גדולה. במהרה לבינו אמן. לשבת על המדוכה, במהרה בימינו אמן. זה הכל ארוך.